לפעמים קורה לנו בחיים שמישהו בא, חבר, האישה לבעלה, הבעל לאישה, הורים לילדים, ילדים להורים, אנשים קרובים אלינו, ופתאום מאוד מוכיחים אותנו. ולא תמיד גם התוכחה נאמרת בלשון רגועה ועדינה, לפעמים היא באה בהקפדות. הרבה פעמים שאנחנו שומעים את זה, קשה לנו. למה אתה מדבר אליי ככה? למה אתה אומר לי את זה? זה לא נכון. התגובה הראשונה זה לא נכון. אומר רבנו בספר המידות, דע לך, שבשעה שמוכיחים אותך או מדברים אליך בצורה לא ראויה, באמת משמיים מזמנים לך עכשיו הזדמנות. בין אם השני צודק, בין אם הוא לא צודק. ברגע שאנחנו מקבלים את זה באהבה, יש גזרות ודינים שצריכים לרדת עלינו, ומשמיים מזמנים לנו עכשיו דרך להינצל מזה. איך? תקבל את התוכחה באהבה. ברגע שאנחנו מקבלים את התוכחה באהבה, מיד אנחנו מבטלים גזרות ודינים שאמורים לרדת עלינו. לכן מי שמתנגד לקבלת התוכחה, לא מונע את הדינים ואת הגזרות לרדת מעליו. לעומת זאת, ברגע שאדם מקבל את זה באהבה, לקבל באהבה זה קודם כל לא לכעוס, לא להקפיד, לדעת. אמר דוד המלך ששימי בן גירה כלל אותו, הוא אמר ליואב בן צוריה שרצה להרוג את שימי בן גירה והיה מותר על פי ההלכה. מה הוא אמר לו? השם אמר לו כלל. ברגע שאדם יודע, הדיבורים הלא נעימים שאנחנו שומרים זה מעט השם, על ידי זה אנחנו עוצרים, מבטלים מעלינו גזרות ודינים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.